מקבלים מזוזה, ברוך השם, בבית ספר תללי אורות, בטל מנשה, שבצפון השומרון, וזוכים לחנוך פה עוד בית ספר, שבנה את ידינו הקבלה. ואני אמשיך לבנות. וימשיך לבנות. גם דבר. בצפון השומרון. ברוך אתה, אדוני, אלוהים המלך העולם, אשר על מצוות מזוזה. אמן. אנחנו עושים ביקה, מאבטח ביציאה. יש כאן מישהו עוקב. יוני פה? איפה יוני? הוא הלך.